אבא, מה אתה עושה? איפה אתה, תינוק? אוקיי, יאללה, אבא. בוא, עכשיו אתה צריך... בוא לצבא. בוא נסדר לך את הצעצועים. בוא. לא רוצה, אבא, אל תסדר לי. טוב, אז בוא אחריי, תינוק. איפה הכדור, אבא? אני רוצה כדור. לא חשוב, בוא עם הכדור. בוא, אני אראה לך משהו ממש יפה. אבא, מה אני עושה פה, אבא? זה החדר של אמא. עזוב, בוא תראה. מה יש קטלן, מה אתה? קח. יא חלה, אני מתחרבש. הלך הרבה. יא זבל. אתה לא רוצה לראות את זה. אבא, מה זה? זה משהו שאתה לא צריך לדעת בגיל הזה. אבא, אני רוצה את זה, אבא. עזוב את זה, אני שם את זה במגירה וסוגר. אבא, לא, אבא. לא נורא תדעו, זה לא לגילך. אבא, תראה מה אמא קנתה. לא, אבא, תלקח את התעצומות אמא קנתה לי. היא אמרה שהיא רוצה לחנך אותי. אוקיי. תמשיך. בוא תינוק, בוא נראה טלוויזיה. יש כאן משהו. אין פה כלום, למה שמו בגירות? תבכה. איפה אתה בכלל? לא יודע. אבא, נאבדתי. אבא, איפה אתה? אבא. נו תינוק, יאללה. לא, לא משנה. אתה בכלל כביסה איפה? הנה אתה. אבא, כתוב לי open freed. אבא, אני אוהב לפה. אבא, עכשיו סטייקים, אבא? לא, בוא תינוק. אבא, אני אוהב סטייקים. תצא מהמקרר. אתה רוצה... תפסיק לנעול עליי, אתה מקרר, אבא. אבא. די, צא שנייה, תינוק. אתה צריך לשירותים? אני? כן. איפה הם? מה? איפה הם? כן, חייב. בוא אחריי. איפה הם? אבא, אני רוצה שירותים. אבא, יש לי דחוף, אני לא יכול לרוץ. אבא. אבא, תעזור לי. כבר! אבא. לא נורא, תמות שלו. אבא, אני תקוע, אני יכולה. אבא. איפה אתה היה? אבא, תקוע. איזה תינוק מטומטם אתה. אבא. זה כבר קפוץ. אני קופצת. לך אחורה. איזה חכם. איזה ילד חכם מאוד. כן. אבא. תעלה. למה הראש שלך מסובב, אבא? לא נורא, בוא. מה, אני רואה את הראש שלך בקר. בוא, יש לך קקיס, בוא. איפה? אבא. זוז מפה. אבא, אתה יודע מה אני רוצה לעשות? אבא. מה זה פה? לא, עזוב את זה. אבא, אני רואה את הליסטות. אבא, לא, אתה תמות. מה זה? אבא, אני מסומם. אבא, אני מסומם. אם אתה רוצה למות, אז אבא, תעזור לי, אני מסומם, אבא. בוא תאכל פירות. אבא, אני רוצה להתקלח, בטח זה עושים לי. לא. תודה. להתקלח זה מוזיק. לא. אבא, למה? ניצחתי. כתוב פה דדי ווין. ניצחתי. באמת? טוב, תלחץ. יאללה, פעם אחרונה. נעשה פעם אחת? יאללה, פעם אחרונה. בני, איפה אתה, בני? אני בחדר שלי, אבא. מה קורה, אבא? בני, בוא לפה, בני, מה אתה עושה פה, בני? בני, אתה רוצה את הכאן. לך מגרן. מי תפיל? לא. של כובע של קרבו. לא גר. בני, מה אתה עושה, בני? מה אתה עושה? תן לי לראות טלוויזיה, סתום את הפה, אבא. בני, סתום את הפה. בני. לא, תזיז את הכיסא? בני. אבא, תזיז לי את הכיסא לכאן שלי על הספה. בני. לא, אתה לא חכם במיוחד, אבא. בני, אופן פה, אתה לוקח את הכיסא. בני, בוא, שנייה, אני אהפוך את הכיסא. לא צדקתי. אני אבא אוטיזם. תתקדם.
יש לי קקי, אבא. בני, סתום את הפה, בני. רגע, אתה... אל תיכנס. בני, אני חייב לראות אותך. זה מראה לעיניי. איך אני עולה על זה? בני, איך אתה עולה על זה, בני? הנה, אני חייב. וגם אני רוצה, אבא. לא נורא, תחרבן בשקט. אבא, אני צמא. אבא, מה זה? תגיד, מה, אתה פגעת? אחי, אני מסוואר, אבא. אפשר להתקלח? בני, בוא אחריי, בני. אבל אני חייב לאכול משהו שיפסיק את בסדר, בסדר, בני. אני מת. אבא, יא סטלן. אני סטלן. אני מת. כנס שם ותבוא למטבח מהר. רוץ אליי, תביא לי תפוח. בוא יא סטלן, אני בוא מתחיל למטבח. לראות הכל. בוא למטבח. אני לא מצליח לרוץ. אבא, אני לא בעיר. תבוא למטבח. אבא, אני מת. אבא, תציל אותי. וואי, איך אתה מת? תגיד לי, מה אתה סטלן? עוד שנייה, אבא. זה התקווה האחרונה. יש! אני מתחיל לחזור לחיים. תביא לי עוד תפוח. עוד תפוז. אני לא רוצה להאמין לך. רק שתמות, בני. אוקיי. בני, אני רואה אותך ירוק, בני. כי אני עומד למות. ביי, אבא. בוא נאכל בטריות לסיום. ואני באת. מה? לא, אני לא מת. בני? תסגור לי. תן לי, אני רוצה לאכול עם היד. אבא, עזוב אותי כבר. איך אתה מצאת? כי שתיתי טוב בטריה. חברים, פה היה הספוט. מקווה שאהבתם, יאללה ביי.